שלום לכם. השבת בעזרת השם נקרא את פרשת צו. פרשת צו יש לנו את דיני הקורבנות, מנחת הכהנים ושבעת ימי המילואים. הרמב"ן מסביר את החזרה לקורבנות. בפרשת ויקרא הוא ציווה את בני ישראל אילו סוגי קורבנות הם צריכים להביא. פה בפרשת צו הוא מצווה את הכהנים כיצד להקריב את הקורבנות האלו. השאלה בכלל צריכה להישאל, למה צריכים להביא קורבן? מה הרעיון של קורבן? הרמב"ן אומר, היות ואדם חטא, עכשיו שהוא מביא קורבן, הוא רואה מה עושים לקורבן, איך שוחטים ומזים את הדם וכו'. ועוברת אצלו מחשבה, את זה בעצם היו צריכים לעשות לי. הרושם שזה משאיר עליו, הוא בעצם מקבל החלטה, אני אשתדל מאוד לא לעשות יותר את המעשה הזה, לא לחטוא. אחרי, איך אומר רבנו בחייה, אחרי המעשים נמשכים הלבבות. זה משאיר רושם אז. זה שונה אם מישהו עשה טעות ואומר סליחה וזהו, או שהוא אומר סליחה ועוד עושה משהו כדי להביע את חרטתו. זה הרעיון של הקורבן, כדי להשאיר רושם אצל האדם, שישתדל לא לחטוא בעתיד. בפרשה מסופר על שבעת ימי המילואים, ושם משה בעצם מלמד את הכהנים איך מקריבים, איך בונים את המשכן וכו'. בשבעת ימי המילואים, הכהן הגדול, אהרון הכהן, היה צריך להקריב כל יום פר לחטאת. שואלים על איזה חטא, ואז עונים חז"ל על חטא העגל שהוא עשה. כל יום פר לחטאת על חטא העגל שהוא עשה. אנחנו צריכים להבין, ככה אומר רש"י, להודיע שמכפר לו הקדוש ברוך הוא על מעשה העגל שעשה. צריכים להבין מה הרעיון של לכפר, והאם יש משהו מעבר לכך. פעם סיפר לי תלמיד, שבאחת הערבים, הוא וחברים שלו, נסעו לאחד החופים בתל אביב, להיות שם בלילה. סוכומזיץ על החוף וכן הלאה. ושם כנראה הייתה חבורה אחרת, ואיכשהו הם הסתכסכו והלכו מכות, והמשטרה התערבה, ופתחו להם תיק במשטרה. הוא אומר, אני לא הלכתי מכות עם אף אחד, ובגלל שהייתי עם החבורה, פתחו גם לי תיק. אמרתי לו, אני מקווה שהתיק ייסגר, כי אתה בדרך כלל בסדר וכו'. ואכן, אחרי מספר חודשים, סגרו לו את התיק. ההורים שלו שכרו עורך דין, וביקש העורך דין, תמחקו את התיק. לא מספיק שיסגר, תמחקו את התיק. מה הרעיון? מה זה משנה? זה משנה, הוא אומר. ברגע שיש תיק סגור, תמיד יישאר כתם על התיק שלך. היית בקטטה ונסגר התיק, זה יישאר. ברגע שמוחקים אותו, אין שום רישום. עכשיו אפשר להבין, ביום השמיני אחרי שבעת ימי המילואים, אהרון הכהן הוא מקריב עגל לחטאת. שואלים חז"ל, למה עגל לחטאת? עונים על חטא העגל. אני לא מבין, הרי הקרבת בשבעת ימי המילואים פר לחטאת. למה עוד פעם עגל לחטאת? אומר האדמו"ר הזקן, כדי שלא יישאר רישום בכלל. זה שאתה ביקשת סליחה זה דבר אחד, אבל יש הבדל עצום אם ביקשת סליחה, ואתה עכשיו שולח דורונות לקדוש ברוך הוא, שולח עוד מתנות ועוד מתנות. פה אתה באמת מראה שאתה מתכוון לסליחה שלך. זה לא סתם סליחה וזהו, אלא זה מעבר לכך. אל תסגור לי את התיק, תמחק לי את התיק. זה בעצם הרעיון. לכן ביום השמיני הקריב עגל לחטאת. עוד פעם, איזה מסר יש לנו ללמוד מהעניין הזה? הרבה פעמים אנשים רבים, מעליבים, פוגעים וכן הלאה. אז הוא מבקש סליחה. זה לא יחזור לאותו מצב שזה היה. הסליחה הזו אולי לא מכל הלב, אולי כי לא נעים וכן הלאה, הדרך. אבל ברגע שאתה מבקש סליחה, ואחר כך אתה הולך ומשתדל בשבילו ונותן לו מתנות, אתה באמת ובתמים מראה שאתה מתכוון לזה. זה בעצם הרעיון. מסר עצום, לא מספיק לכפר, אלא למחוק את התיק. תרעיף אהבה כדי להראות את מה שבאמת אתה מרגיש. והאמת, הכי טוב לא לחטוא בכלל. שבת שלום ומבורך.